Okay. מה? אני אומר לך שהוא עשה בכוונה. אני בטח. רגע, רגע, חכה. חטף לך כמה פנים. לא הייתה משוחרר כאילו? לא, סתם, היא הייתה מעליי. הנה, תראה איתה מה. 3 פישיז. ופה גם, איתה מה, הבן שאלתי לך. לא, לי אין. I'm full of water. אני בטוח שהוא הופך אותנו לך. קודם כל הוא מביא אותך לנקודה הזאת שהסירה כאילו תרד. אוקיי, גמר. אוקיי. איפה הייתי? קדימה היית מה? כן. מה? בואי תמר.
Píša mojí. Tak ne, já to zvědavý. Ale já mám neto. Jeden ještě dopredu, ne? No, víš. אתה מבין אם תאמר שזה הרעיון שלו לזה? אם תאמר תעבור לצד הזה ותאזן אותו. בסדר? אנחנו נקשה עליו להפוך אותנו. תחתור בצד שני פשוט. יופי, עברת את הצד שני? Okay, okay. Everything is okay. What's that, yeah? What? What's that? They will not be. They will not be. They will not be. Danny had a kid with a psycho. No, he had a nigma. Wait, come on, come on. Thanks very much. Thank you. Yeah. Thanks.